אחד הדברים הגדולים שיש בעולם שלנו זה ההנאה שיש לאדם. מה זה הדברים הגדולים? זה כל מה שמפעיל את האדם, מזיז אותו, מניע אותו, זה אפילו שהוא צריך לתרוח, זה התקווה לגמול, להנאה לאחר מכן. אף אחד לא יכול לנוע בלי להבין שיש לו איזה משהו שהוא ירוויח מזה. אם לא, הוא לא ירים אפילו, אומר בעל הסולם, 90 שנה לא היה מרים אפילו את ידו. את היד ככה לא היה עושה. אדם מטבעו, החומר גס, כבד, רוצה מנוחה, לא לזוז. כל תזוזה היא לבקשת השלמות, לקבל משהו. אם אני לא יודע שאני אקבל, אני לא אעשה. ככה האדם בנוי. האדם בנוי מרצון לקבל. כן? וזה בכל תחומי החיים. זה בגשמיות, זה ברוחניות, זה החוט המקיף את כל העולם הזה. זה אצל בני האדם ואצל בעלי החיים. לא יעזור לאף אחד שום דבר. כוח המניע זה כוח הרצון של האדם שהוא רוצה לקבל הנאה ותענוג. אפילו אדם שרוצה לחזור בתשובה, הוא רוצה למעשה לשפר את מצבו. הוא מבין, היום אני לא בסדר, אני רוצה להיות בסדר. הוא רוצה להרוויח חיי תורה, עם מצוות, עם שלווה, עם ילדים טובים, חינוך טוב, עירת שמיים, וכמובן על כולם גם יש בונוס עולם הבא. כמובן, אז זה שתיים במחיר אחד. קבל עולם הזה ועולם הבא. אז על הכיפק. זאת אומרת, צריך לדעת שבאמת הדרך, שאדם לא יתבלבל, הדרך, כך כותב החזון איש, כך כולם הביאו, שהדרך לעבוד את הקדוש ברוך הוא חייבת לעבור דרך המסלול של הלא לשמה, רק בסופו של דבר אפשר להגיע לשמה. אין דבר כזה שאחד יקום בבוקר ויעשה לשמה. מי שאומר לך את זה, הוא צריך ללכת לבדיקות, כי אין דבר כזה. הגוף של האדם בנוי מלא לשמה. רק על ידי התורה, המאור שבא מחזירו למוטב, כך כותב בעל הסולם. והמוטב הזה, מה זה המוטב? שואל בעל הסולם, מה זה הרע שיש באדם? הרע שיש באדם זה הרצון לקבל שלו. ברגע שאתה לומד תורה, ולא סתם אומר בעל הסולם תורה, צריך לכוון בלימוד התורה, שאני מכוון בלימוד הזה, שהמאור שבא יחזירני למוטב, יביא אותי לעשות לשמה. לשמה זאת אומרת בלא רצון לקבל דבר. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הובאו כעבדים המשמשים את הרב שלו על מנת לקבל פרס, ואם רואה שמיים עליכם. ממילא רבותיי, כל המנוע שמניע את האדם ואת העולם הזה, זה הרצון הזה של לקבל, בין אם זה רוחניות, גשמיות, בין אם זה רוחניות, בין אם זה לשפר את מצבים, מה שאתה לא תרצה, כל תנועה ותנודה היא נעשית על הרצון הזה. וזו רבותיי למעשה, זהו למעשה רבותיי הדבר שהוא לא פשוט בכלל. מה זה אומר הוא לא פשוט בכלל? האגו של האדם זה החורבן של העולם שלנו, תדעו לכם. מה הורג את העולם שלנו? האגו. היום הציעו אפילו ופלה אגו. כן, גם בבפלה זה אגו. כאילו, איך היו הילדים צועקים? בלי כיבודים, אז הוא היה צועק לו, מי שאוכל לבד, מת לבד. למה אתה רוצה למות בחברות, לעשות זימון במוות, מה אתה רוצה לעשות? בלבולי מוח, כן? כל מיני קשקושים. אבל כתוב מפורש, לתאווה יבקש נפרד. אדם שרוצה להיות בתאווה שלו, רוצה להיות לבד, אל תפריע לו. אוף, הנה הוא הגיע עכשיו, ייקח לי את הבפלות. למה הוא הגיע עכשיו? מחפש את הפינה שלו כדי שלא יפריעו לו. הוא הולך לפינה, הוא רוצה את השקט שלו. אז למעשה רבותיי צריכים לדעת שהאגו למעשה הוא חורבן העולם. למה יש גנבות? למה יש רציחות? למה יש מאבקים? למה יש שנאה בין אנשים? כי האגו שלי מתנגש עם האגו שלך. מה שאתה רוצה גם אני רוצה. וזה או אני או אתה. או אני או אתה, אני ארוג אותך. או אני או אתה, אני אגנוב לך. זה מטורף, מי שיחשוב על זה, כך כותב על הסולם. כל הרע שיש בעולם הזה זה אגו, הרצון לקבל שיש באדם. זהו רבותיי, תדעו לכם, החורבן של כל העולם כולו. והפשט בתורה ואהבת, פרשת שבוע שלנו, פרשת קדושים, ואהבת לרעך כמוך, שבירת האגו. שבירת האגו. יש לבעל הסולם ספר שנקרא מתן תורה, כדאי לכל אחד לראות את הספר הזה מבהיל. אומר שכל תכלית התורה הייתה במתן תורה, לערב בין בני האדם ולעשות אותם כאחד. רצוני שלך יהיה, רצונך שלי יהיה,
וזה עולם חסד ייבנה, וזה כל העניין. ורבותיי צריכים לדעת, אני בחרתי לדבר היום בנושא הזה, אני ממש, אני אומר לכם, בפינצטה, אמרתי, כן, לא, כן, לא, אמרתי, אני חייב לדבר על זה, נגיש לכם את זה בעזרת השם, ננסה להגיש את זה בכיפית הכי פשוטה, זה דברים קצת מסורבלים, אבל ממש לא. אפשר להוריד אותם למטה, ותראו כמה זה נפלא. לטובתנו, עוד פעם, אפילו בתוך, זה הכי מצחיק, אפילו בתוך הקטע הזה שאני מדבר איתכם, כביכול, איך שוברים את הרצון לקבל, אני עושה לכם עוד רצון לקבל. זה כדאי לאדם, גם מבחינת כדאיות, כדאי לך להיות כזה שאוהב את החבר שלך, רעך, כמוך, קודם כל בוא תשימו לב במילה, ואהבת לרעך כמוך, אם אתה אוהב אותו כמוך, זאת אומרת, קודם כל שאתה גם אוהב את עצמך, שכאלה ששונאים את עצמם, בכלל הם בצרות. אז קודם כל כמוך, תתחיל לאהוב את עצמך. בשביל לאהוב את האחר, אתה חייב לדעת גם לאהוב את עצמך. אם מי שלא אוהב את עצמו, לא יכול לאהוב את האחר. אז קודם כל הרווחת דבר אחד. דבר שני הרווחת, שאהבת לך כמוך, אתה תהיה בן אדם הכי שלב עלי אדמות. אתה מסיר מעליך קנאה, שנאה, תחרות. רבותיי, מי שיש לו שנאה בלבו, הוא מלל. בפרט שמדברים על כהן, למשל. כהן? כהן ששונא? הכהנים אמורים להיות אוהבי ישראל, אשר קידשנו וקידושתו של אהרון וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. הכהן אמון להיות אוהב ישראל. ואם הכהן שונא מישהו מהקהל, או שהקהל שונאים אותו, אומר המשנה ברורה, הביאו את זה כל האחרונים, כולם. אם הוא עולה לדוכן, הוא בסכנה. מה הסכנה? זוהר הקדוש פרשת נשא. כותב הזוהר, פרשת נשא, כהן שעולה לדוכן. ושונאים אותו חבריו, או ששונא אותם, סכנה לו. ומעשה, אומר הזוהר, באותו אחד שהיה שונא לקהל, ועלה כהן, ונעשה גל של עצמות, בית במקום. אומר הזוהר הקדוש, זה סכנה. והיה אחר, אומר הזוהר, שהיה אוהב את ישראל מאוד מאוד, והיה חולה, עלה וברך אותם בכל ליבו, ונתרפא באותו הרגע. זאת אומרת, טוב עין הוא יבורך. אדם שהוא טוב עין הוא שמח. טוב לו במה שיש לו, טוב במה שיש לאחרים, הוא שמח בשמחתו של האחר. הצר עין זה אחד שרוצה שיהיה רק לו ולא יהיה לאף אחד אחר. יש אנשים שיש להם שנאה בלב. לא, אני לא שונא אותם, אני מרחם עליהם, הם אנשים מומללים, תדעו לכם. זה אנשים שאין להם חיים. זה אנשים שאין להם חיים. הם שונאים ומצפנים, ולמה זה חי, כולם מפריעים לו. אין משהו שלא מפריע לו. הוא הולך בעולם הזה והכל מלא הפרעות. והאוהב והרגוע, נהנה מכל רגע, הנה פלוני, השתבח שמו, הוא חי, ברוך השם, הוא בריא, יו, הוא קנה אותו חדש, ברוך השם, השתבח שמו, הוא כל הזמן נהנה, והוא כל רגע נצבט לו הלב, וכל רגע הוא כמעט קבל התקפת לב, כל שנייה שהוא חי זה נס. נס. אז העניין הזה, רבותיי, של, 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 של אהבת רעים ונתינה, זה עניין של שלמות. האדם הזה מגיע לשלמות, והאדם הזה טוב לו. טוב לו, טוב לאחרים. טוב לו, טוב לאחרים. הוא שמח בחלקו, והוא שמח בחלקו של חברו גם כן. אין אינו צרה במה שיש לאחר. יש אנשים שיש להם שנאה בליבם. פעם אחד מגדולי האדמו"רים אמר, יש אנשים ששונאים אותך. הוא אמר, יש אנשים שרוצים שהם מקנים בך, תשמעו איזה הברקה. הם מקנים בך, אז יש אחד שמקנים בך ואומר, תשמע, יש לו, אני רוצה שגם לי יהיה. יש אחד, לא, הוא רוצה שלך לא יהיה. הוא אומר, למה זה דומה? הוא אומר, יש שניים ששונאים את העכברים. החתול ובעלת הבית. ראיתם מישהו שאוהבת עכבר? כן, מטוגן. צלוי, אפשר. שלא יסתובב פה. העכבר מסתובב בבית, שיכול לקפוץ מהחלון. מתאבדת שיעית. עכבר! שלא תחשבו שזה בדיחה. זה סכנת נפשות. בשכונת שעריה, בשכונת שעריה, סיפור אני מספר לכם לפני חמש, שש שנים, היה בשעריה, אישה אחת שפחדה מאוד מכלבים, כלב נכנס לה הביתה, אישה נשואה עם ילדים, קפצה מהחלון, מתה. מהפחד. טוב! לא חושבת. בפ! אין! בעלת הבית שונאת חתול את העכברים. החתול שונא את העכברים. אומר אותו אדמו"ר, תראה, שני בני אדם. אחד מקנה בחבר שלו, הוא רוצה, למה לא יהיה? שאני רוצה גם לי יהיה. למה לא? ואחד אומר, לא, אני רוצה שלא לא יהיה.
אומר הרב, זה משל לבעלת הבית ולחתול. שניהם שונאים את העכברים. אבל מה ההבדל ביניהם? הבדל עצום, אומר הרב. תראה, זה יופי. בעלת הבית לא רוצה, היא רוצה מצידה שלא יהיו עכברים, שהם לא יהיו פה, שיהיו בחוץ, יעשו מה שהם רוצים. החתול רוצה שיהיו עכברים כדי שיוכל להרוג אותם. אומר, זה ההבדל. יש אחד לא רוצה שיהיה לך, ויש אחד רוצה, ויש אחד לא רוצה, שאחד שאחד רוצה שגם לי יהיה. יש מלחמה ומאבק אצל בני האדם במה שנקרא קנאה. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מה זה מוציא את האדם מן העולם? מה, מי שקנה היא מת? אני מכיר קנאים בגיל 90. איזה מת? מת, בסוף כולם מתים. אז מה זה? ימותו הקנאים. מה ימותו הקנאים? נשאר חי, בועט ונושם. אז מה זה? מוציאים את האדם מן העולם, מוציאים אותו מהעולם שלו. הוא פה והוא לא פה. הוא מוציא אותו מהעולם הפרטי שלו. הוא לא יכול לחיות, הוא לא פה. הוא לא פה, הוא כל הזמן בעצבים, כל הזמן אכול, וכל הזמן הוא בתוך מלחמות פנימיות עם עצמו. הוא לא רגוע, הבחור שלנו. מותי תדעו לכם, שמה שמחריב את העולם הזה, מה שמחריב את העולם הזה, זה האגו של בני האדם. זה הרצון לקבל. בואו תנסו לחשוב איתי ביחד, היגיון אחד, אחד בעולם, למה אנשים צריכים לריב? למה מדינות צריכות נשק? למה צריך לריב בכלל? למה לא אחד, כל אחד יסכים עם תחומו של חברו? אדוני, אתה פה, אני פה. מה אתה רוצה? תעבדו, תאכלו, תשנו, תחיו בהרמוניה, הכל בסדר. מה המלחמות? מה הקטע של המלחמות הזה שמתחולל בעולם? לא, הוא רוצה את מה שיש לו, והוא רוצה את מה שיש לו. כל אחד נמצא במלחמה תמידית, תמידית, כל הזמן, תמידית. תשמעו שיחות של אנשים, לצערנו, מלחמות של לשון הרע. ופלוני ואלמוני ותתתתתת. מה יש לך, ריבונו של עולם? מה יש לך? למה אתה צריך לדבר בחסרונו של האחר? מה הקטע הזה באמת לדבר לשון הרע? מאיפה זה בא? פרשות שבוע שעבר, מה זה? מאיפה זה נובע? אדם חושב שאם אני אקטין את המישהו השני, אז אני אהיה גדול. אני חייב למחוק אותו, אז אני אספר לכולם שהוא דפוק והוא זה וזה וזה, ואני אצמצם את חיותו, מה שנקרא. זה חורבן העולם. אני רוצה להיות פה, אני ואפסי עוד. זה שתול בכל אחד מאיתנו, שאתה לא נתבלבל. בי, לך, לכל בן אדם. יצר לב האדם רע מנעוריו, והירפר האדם יוולד, תראו בעלי חיים איך הם נראים. שים אוכל שמספיק ל-40 כלבים, לשתי כלבים. תאכל לי מה שמך יש פה לכל השכונה. לא יעזור, הוא יגרגר. שים לשני חתולים. מה יש לך נעל הבוק? תאכל, יש פה 200 שנה, לא תגמור את זה. לא יעזור, תנסו אותי. שימו הרבה הרבה אוכל. תגידו לי אם יהיה גרגורים או לא, תמשיך. זה מלחמה שלא נפסקת. הוא לא יכול לראות שהוא אוכל. אתה לא תאכל פה, זה שלי. תראה, איזה בעל חיים יתפוס בפלו שאני יודע מה, הוא לא יגמור אותו בשנתיים. הוא לא יתן לאף אחד להתקרב. אבל אתה לא תגמור את זה. לא, זה שלי. שלי, זה שלי, ורק שלי. אני הבאתי, אני עשיתי, אני אסע, אני אסבול ועמלץ. הכל שלי. זה טירוף הדעת. רבותיי, זה חולי. תדעו לכם, זה סוג של חולי. יש אנשים שיש להם מיליארדים? היה בן אדם אחד, שמו סיפור. היה בן אדם אחד קמצן, אבל קמצן, לא שמעתי כזה קמצן, קמצן מת. يعني ומרוב שהוא קמצן, לא שהוא לא נותן לאחרים, זה פשיטה, מהי כמש מלן, זה אפילו לא מתחיל. הוא כזה קמצן שהוא לא נותן גם לעצמו ולבני ביתו, אשתו כבר התרגלה לעניין, הוא מחזיק מים, טיפה לא נוזל. קמצן ברמות שאין דברים כאלה, אין. היה לו מיליארדים, מיליארדים, רבותיי, סכומי עתק. הוא היה צורף יהלומים. הוא היה לו עם הבגדים הכי קרועים, הכי מאוים, הכי ישנים. הוא לא היה אוכל בשר כי זה יקר ולא דגים, הוא היה אוכל רק ירקות. רק ירקות, וגם את כל הזבל שנשאר בחנות ירקות. אתם יודעים, והוא רק סופר את הערימות של הכסף והוא מבסוט. יום אחד רבותיי, הוא יושב בחדר ועובד מלאכת הצרפות, ואשתו שומעת צעקות, גנב! שודד! יימח שמך! רצה, קרא למשטרה. שוטרים באו. מה קרה? אז הם היו בטוחים שהוא הגנב. כי הוא יושב ליד יהלומים, והוא נראה כולו בגדים קרועים. ולקחו אותו לבית משפט. ואשתו הולכת אחרי השוטר, לא, זה בעלי, זה הוא בעצמו, תעזוב אותו.
לא הבנתי, בעלך זה גם הגנב, וגם הצורף, וגם השודד, וגם המדרוב, לא הבנתי. בואי לבית משפט. בא לבית משפט, שופט אומר, כן, אדוני, מה? אז הוא אומר, הוא צעק גנב, גנב, צעקו גנב, ומצאתי אותו ליד יהלומים. אז כשאתה אומרת, אדוני השופט, עזוב אותנו, זה בן אדם לא נורמלי, זה הוא בעצמו, זה בעלי, הוא הצורף. הוא צורף. חמלה לצלן, לצורף, זה צריך לצרף אותו, זה איך הוא נראה. איזה בגדים, זה נראה אני הכי מרות שראיתי בחיים שלי. הוא אומר לו, אז מה, אתה הצורף? הוא אומר לו, אני ולא אחר. אז על מה צעקת גנב? על הפה שלי! הפה שלך? כן, אוכלתי עוד חתיכה, והוא גומר לי את הכסף. אז צעקתי לו גנב. שופט מסתכל, הוא אומר לו, מטומטם כזה, לא ראיתי הרבה זמן. הייתי מטומטמים, אבל זה מטומטם משובח. זה מטומטם, יעני, מהודר, משהו פלא. אומר לו השוטר, אי-סי, אני מבין. תשמע, הבעיה שלך מאוד חמורה. אתה אומר שהפה שלך שודד, אנחנו חייבים לעצור אותו. תשמעו, חייבים לעצור אותו. שלח לו שני שוטרים, אתם תשמרו עליו שהשודד הזה לא ייקח לו. טוב? ההוא מבסוד, השתבח שמו, שמירה מהמדינה, שתי שוטרים, שהוא לא יאכל, וואלה, הכסף יישמר, תראו איזה מטומטם. הולך הביתה, השוטרים לא נותנים לו לאכול. בא לקחת מים, זה לא נוגע. זה לא נוגע. אחרי יומיים, אני חייב לאכול משהו. שקט! שודד! מה שמך? תיזהר. תשמעו, קחו אותי לשופט, אני הולך למות, קחו אותי לשופט! מגיע לשופט, אומר, תעשה טובה, תגיד להם שיתירו לי לאכול משהו. לתת לשודד לשדוד אותך? איך אתה אומר דבר כזה? אומר לו, אדוני השופט, אני הבנתי שאני לא נורמלי. תעשה לי טובה, תתיר לי. אני אומר, לך הביתה תאכל, אבא, לך. איך, טמבל. אולי תלמד להבין שאת הכסף שלך לא תיקח אחריך לקבר, טיפש. יש חולי. שלמה המלך אומר, יש עושר שמור לבעליו לרעתו. זאת אומרת, יש אנשים שיש להם כסף, אבל זה לרעתו. מה זה לרעתו? הוא משתמש בו לרעה, או שזה לרעתו, הוא איתו, והוא לא איתו. אומר שלמה המלך, יש חולי רע תחת השמש. זה לא חולי רע, זה חולי רע. מה? איש אשר לא ישליטנו האלוקים על מעשה ידיו. זאת אומרת, יש לו כסף, הוא לא מסוגל להשתמש בו. אני הכרתי בן אדם. כשאני הייתי ילד, הייתי לומד בישיבה, היינו מאחורי הישיבה, בן אדם מבוגר, אולי בן 85, אשכנזי. אין צורך להשכיח שהוא אשכנזי, לא חלילה בשביל משהו. אני אומר לכם רק את המציאות, הוא היה פולני כזה. בוטאי, בן אדם הזה היה לו בבנק מיליונים, מיליונים, מיליונים. שטחים. אי אפשר לספור את הכסף שלו. הוא סיפר לנו, מיליונים. היה לו דור סיד. אתם זוכרים שפעם היו מוכרים חביות סיד? הוא היה הולך עם עגלה וסוס ומוכר. הוא היה בא לישיבה, דופק על החלון. היה לנו טבח שקראו לו מוסה. מוסה! כן. תן לי לאכול! כל יום היה אוכל מהישיבה, אוכל בוקר, אוכל שמיים, אוכל תראה. מוסה שאל אותו, יום אחד הוא דופק, והוא אומר למוסה, אם לא היית פה אתמול, לא אכלתי כל היום, תדע לך, אם אתה לא תיתן לי לאכול, אני אמות! הוא אומר, לא, אבל יש לך כסף. לא היה! לא! רבותיי, הוא הגיע אחרי איזה שנתיים, עובד כמו סוס. כאילו אין לו מה לאכול. נגיד, מה אתה עובד? לך תרגע, מהבול. עובד להביא עוד כסף. יום אחד הילדים שלו תפסו אותו, אתה מפריע פה באמצע, צריכים כסף. הכניסו אותו לבית זקנים, לקחו לו את כל הכסף, ונשאר שם. אני אומר לכם, רחמים. רחמים, הייתי מסתכל על רחמים. בן אדם שלא יכול לנות מה שיש לו. עד כדי כך הרצון לקבל שלו גדול, שמרוב רצון לקבל הוא גם לא יכול לקבל את מה שיש לו. אתה מבין מה אני מתכוון? הוא חפץ בכסף, והוא רוצה מצד שני לאכול, אבל הרצון שלו לקבל כסף הוא גדול יותר מהרצון שלו לאכול, אז אפילו לאכול הוא לא אוכל. הוא היה ככה, וריד. הוא אומר לך, מפחיד. אבל הרצון של האדם יכול להרוג אחרים ויכול להרוג גם אותך. אם אדם לא ידע להשתלט על הרצון לקבל וילמד, ילמד, ילמד, קדושים תהיו, פירושים תהיו. מה זה פירוש? אני רוצה, אבל אני לא נוגע.
כל מקום שיש בו גדר עריות, אתה מוצא בו גדר קדושה. מה יש בעולם, משהו שאדם רוצה יותר מתאוות נשים? אין יצר יותר גדול מזה. אמרה אומרת, עריות וגזל ועריות נפשו של אדם מחמדתן. עם הפירוש? עריות, נשים וגזל, כסף. שלא שלך, נפשו של אדם מחמדתן, ואדם מוצא בהם 700 מיליון היתרים. מסתם איזה מותר. הוא ירגיש אם אני אקח לו. הרי מלא הוא לא ירגיש. ומי שלא מרגיש אז מותר לגנוב לו. אנשים כותבים בעל הבית בעבודה, הוא גם ככה גנב. גונב מגנב פתור. חזק וברוך. איזה חידושים יפים. מצוין. כל מיני היתרים יש על גזל. כל מיני היתרים יש על עריות. אנשים מתירים לעצמם היתרים שלא קיימים במציאות. למה? הוא לא מסוגל לעמוד מול התאווה. הלו, קאט. תעצור. קדושים, מי שרוצה להבין מה פירוש המילה קדושה. מה זה קדוש? הפירוש המילה של קדושה, רבותיי, זה אחד שאין לו רצון לקבל. כל רצונו הוא רק ורק להשפיע. זה מדרגה מטורפת. אני מדבר איתכם על מדרגה גדולה מאוד, שהוא וואו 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 וואו. גדולי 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 הדורות. והטומאה זה הרצון הגדול של הלקבל שלנו, ששורה בכל אחד ואחד מאיתנו. כל מה שהאדם עושה פעולות בחיים שלו, זה הכל במסלול אחד של רצון לקבל. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, ואהבת לרעך כמוך, זה אחד הדברים שאני הולך ונהיה דומה למי שאמר והיה העולם. יש דבר שנקרא דבקות בבורא יתברך. אדם רוצה לרכוש דבקות. יש אדם שנקרא דבק בבורא, יש אדם שנקרא רחוק מהבורא. אנחנו קונים דבקות. סבי חללית, כמה שתהיה יותר קרוב, אתה נדבק. תגיד לי, אתה מדבר שטויות. מה, מרחקים רוחניים? יש מרחק לרוחניות? ברוחניות, מרחקים פיזיים לא קיימים. לא קיימים. אין דבר כזה. מה נקרא מרחק ברוחני? אתם יודעים מה נקרא מרחק ברוחני? אומר בעל הסולם, מרחק ברוחני יכול להיות שני אנשים יושבים אחד ליד השני והם הכי רחוקים. שני אחים, תאומים. מה יותר קרוב מזה? יושבים באוטובוס אחד ליד השני בכיסא, והם הכי רחוקים אחד מהשני. מה? אני אומר לך, תגיד מה זה? הם אחים, לא? כן, תאומים, כן. תגיד לי, מה אתה אומר? איך הם? הם דומים? הוא אומר, אחי, אחד מהשני, מזרח ומערב, שמיים וארץ. תגיד, אתה מפגר, מה שמיים וארץ? היד שלו נוגד ביד של השני. לא, לא. שמיים וארץ זה נדיב, חכם, טוב לב, טוב עין. איש ישר, השני, רשע, גנב, גזלן, מנובל, ברבינן, אחמנה לצלן, מה שתגיד על המים האחרונים חובה, מה שתגיד מתקבל, הכל על הראש שלו. איך יכול להיות שני אחים? אח שלי, מבחינה גוף, מרחק, הם קרובים. מבחינת מציאות, הם הכי רחוקים בעולם. אדם שדומה לקדוש ברוך הוא והוא בבחינת נתינה, הוא בדבקות. הרשע הוא בבחינת קבלה, הוא רוצה רק לקחת, הוא בריחוק מוחלט מהבורא יתברך. לזה קוראים קדושה. קדושה, נתינה. ותור. שימו לב פרשת קדושים. בטח אנשים חשבו, מי שחוזר בתשובה פרשת קדושים, או, בטח עוד מעט נראה, תבול במקווה, קפוץ ראש בבוקר, ראש בצהריים, קפוץ ראש בלילה, ותעשה ככה. כשיש כאלה, אתה חושב שיש שם ממדירה במקווה, עף עליך המים עד לירע. הוא יעיף מים, מה זה, ויזאתי עליכם מים טהורים. מה אתה עושה שם עם הבול? מה אתה משגע את האנשים? אנשים עושים, תבול, תראה, תבול ותצא. כאילו, יושבים שם, מנהים שם שיחות, מה נשמע, אתה עוגר. יאללה, חפב, מה אתה בבלטבוע? תבול ותצא. מה אתה עושה שם? יש אנשים גיגו של צפרדע, כולם במקווה. צא, נכנס, צא, נכנס. פאק! צא, תגיד, מה אתה, מה אתה בבלטבוע? זה המטרה. זה לא העניין, זה ודאי שלא. צפה גדולה, מעלה גדולה לטבול במקווה. אבל בטח הוא בטוח, פרשת קדושים, לך למקווה, תיקון הכללי. בטח כתוב תיקון הכללי פרשת קדושים. סתם. אני יודע מה, תגרוס זוהר, מה שאתה רוצה. חפשו בתוך פרשת קדושים מה כתוב. שימו לב, כל פרשת קדושים מדברת בן אדם לחברו כמעט כולה. מה הקשר? אני רוצה לשאול מה הקשר. אין לכם מושג מה יכול להקנות לאדם קדושה העניין של בן אדם לחברו.
כי אדם שמתרגל לתת, מתרגל לוותר מעצמו ולהוציא מ... אני רוצה את זה, אבל... ככה, אחרי שנה אני בטח. אתם יודעים, יש אנשים שחיים ביפופים, בדמיונות, בבלבולים, בקשקושים, המוח שלהם, הוא חוזר בתשובה שבועיים, קונה סידור הרשש, מתנדנד. דמיונות יש, סיפרתי להם אתמול. סיפרתי להם אתמול, ואתמול הסתובבנו בכל הארץ, ברוך השם. יצאנו ב-9 בבוקר, עזרנו הביתה ב-12 בלילה. מצפון, דרום, במרכז, איפה שאתם רוצים. אמרתי להם, תשמעו סיפור מביא, לא סיפרתי לכם אותו אף פעם. תראו מה זה דמיון, לאן אני יכול להוביל את האדם. שתי ילדים בעיירה, באיזה אחד העיירות בפולין, יודעים, בזמנם, תראו בהלכה למשל, בהלכות פסח, כתוב שמחלקים לתינוקות כליות ואגוזים שלא ישנו. מה זה כליות ואגוזים? יעני חומוס ששמים בתנור, קלוי כזה, שאוכלים אותו ככה, אגוזים, והילד, וואו, הביא לי כליות, היום תן לי כליות ואגוזים, זרוק את זה בפנים, מה כליות ואגוזים? מה אתה מביא לי? היום תביא לו פסק זמן, אומר לך, אולי זה טוב, עושה לך פרצופים, עושה לך... אני בתור ילד הייתי הולך למתמידים, מתמידים, רצון לקבל היה לי מפה עד אחר כך. אני לא הייתי יודע איך נראית בפלה מרוב שהיינו עניים. הייתי מקבל בפלה, הייתי רוקד. הייתי הולך למתמידים ללמוד שעה וחצי, כדי שבסוף יביאו לי בפלה מן, הכחולה הזאת עם השוקולד, והייתי מחזיק אותה ככה. והייתי שר לעצמי שלא ייגמר לעולם. הייתי רואה ילדים אשכנזים בשכונה יורדים, היא מקופלת, אני אבא שלי יקפל אותי, תגיד לו, מקופלת, יקפל אותי, יזרוק אותי מהבית, איזה מקופלת, אין לו מה לאכול. יורדים עם בקבוק קולה, אתם זוכרים את הקולה, עד היום יש אותו, בזמן האחרון הוציאו קולה מזכוכית, והוא פותח להם, והוא אוכל מקופלת ושותה, כאילו כלום. אתה מסתכל עליו ככה, לא יודע איך הוא לא מת מעין הרע שלי, תאמינו לי. הייתי משתגע, רואה אותם, הייתי הולך להתעלף. פצלך עם סופגניה מהחנות. מי קנה? ראותה, אני לא ידעתי איך זה נראה דברים האלה. שתבינו. אז פעם ילד היה מקבל משהו, זה היה וואו, היום אתה יוצא לילדים, אתה רואה אותם בטילים, מקבלים דברים. אה, כך, לא רוצה. כאילו, מה אתה יכול לחדש לו? פעם ילד היה מקבל משהו הכי קטן משלו, זה עולם ומלואו, עולם ומלואו. רבותיי, בקיצור, הילדים האלה, מה מצאו שם? שק מלא אגוזים. אתם יודעים, הם הרגישו כמו שאתה מצאת שק מלא זהב. אותו דבר. וואו, מצאנו אגוזים. הם יראו אותנו, יקחו לנו, בוא נברח. איפה נחלק את זה בינינו? אנחנו נלך לאן? לטיירשטיבל. מה? טיירשטיבל. אתם יודעים מה זה טיירשטיבל? שטיבל זה חדר. טיירה, חדר טהרה, איפה שהם טהרים את המתים. אמר שם, מה בטוח אף אחד לא יבוא. הלכו לבית קברות, נכנסו לטיירשטיבל, לחבל טהרה של המתים, לא היה אף אחד, לא קברו, סגרו את הדלת, כדי שלא יהיה כל מיני אורחים לא רצויים. סגרו את הדלת, אתם מכירים את זה שאתה סוגר את הדלת ויפתח את חזרה? תראו אותנו. לקח, אמר בוא בוא. סגרו את הדלת, לקחו שתי אגוזים, ושמו ככה דחוף, דחפו אותם קצת מחוץ לדלת, וזה החזיק את הדלת סגורה. אישי! אשלו ימי! בוא נשב. עכשיו אפשר לעשות חלוקת אגוזים צודקת. והם יושבים. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך, אחד שלי. היה שם אחד מהחבר הקדישה ברחוק. שומע ככה. שומע. לחשושים בתוך... בתוך החדר טהרה של המתים. והחדר סגור. מה, מישהו מתקלח? מה הולך שם? הוא מתקרב, והוא שומע שתי רוחות מדברות. אחד שלך, אחד שלי. אחד שלך. אחד שלי, וואלה, בטח הם מתחלקות בנשמות של כל העירה, חייבים את כולם. דברים מלא, חייבים להילחם איתם, אבל להיכנס, הוא ימות במקום מהפחד שלו. הלך לעיר, חיפש אחד, היה איזה אחד גדול כמו מקרר המנה. מפלצת, זה נותן למישהו בוקס, הבוקס השני זה התעללות בגבייה. אמר לו, בוא, אני אשאל לך כמה שאתה רוצה, בוא תגרש את הרוח. אמר לו, איזה רוח עליי, תן כסף, אני מרסק רוחות, שדים, מה שאתה רוצה. אני מגרש השדים, זה אני. אתם יודעים, זה עד שהוא מגיע לדלת. הוא מגיע איתו לדלת, פתאום שומע. אחד שלי, אחד שלך. בוא לא נוכנס. חכה שנייה, תן לשמוע אותם. בדיוק כשהם הגיעו, זה היה לקראת סוף החלוקה. אחד שלי, אחד שלך.
אחד שלי, אחד שלך. פתאום הילד אומר לחבר שלו, מה עם השניים שאחרי הדלת? שני גוזים אחורי הדלת, המקרר, המנש, המנה, ברח כל הנשמע טובו. מה באמת היה שם? שתי ילדים מחלקים אגוזים. אבל כמה רעש נהיה מזה, דמיונות, רוחות, שדים, אין שם כלום, שתי ילדים אגוזים, אתה מבלבל את המוח. יש אנשים עם יפופים, ידים. אח שלי, לא מנה ולא מקצתה, לא ראשו סופו ולא סופו ראשו, בלבולי מוח. צריכים לדעת. אם אנחנו רוצים לחיות תורה, רבותיי, תדעו לכם, אין בעולם נושא יותר רציני מתורה. המקום היחידי בעולם שלא שייך בו דמיונות זה תורה. והכי מצחיק, ששם האנשים מדביקים את כל הדמיונות. אח שלי, אני באורות. אני אומר לך, נראה לי היום, לא יודע, אין לי מוחי. למה אתה לא מתפלל? אין לי מוחי. מה אומרת מוחין? אתם יודעים מה זה מוחין? זה כל החתיכות של הבד שמכניסים בתוך הכרית. אין לו מוחין, לא אין לו מוחין, מעבול. לא יודע, אני מרגיש צמצום האור. מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מוכר לי טוטים רקובים, לא מאוסרים גם? מה אתה מקשקש לי בשכל? שומע אנשים מדברים שטויות, אני אומר לך, מבעלי תשובה, לפעמים חודשיים הוא עוד לא חזר בתשובה, מדבר איתך מילים גבוהות, הוא לא יודע איפה הוא גר. אתה לא יודע הלכה בשולחן האורות, מבלבל את השכל. הוא אומר סברות מעצמו ו... רבותיי, תדעו לכם, מי שרוצה להרוויח תורה, תישאר נורמלי ושפוי. לך על הקרקע. מה כתוב בספר? לא בלבולי מוח ולא יפופים ודמיונות. מה כתוב? לקיים. ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים. תדעו לכם, רבותיי, כל מצווה שאתה עושה, מצווה מלשון צוותא. צוותא זה חיבור. אתה עושה מצווה, אתה נהיה צוותא, אתה מצטווה. מתחבר למי שאמר והיה עולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, הציווה אותנו זה חיבר אותנו אליו. כל מצווה, רבותיי, זה מקדש אותך, אשר קדשנו במצוותיו. מה מקדש? מקדש את המצווה של את האדם, א', זה סגולי, שזה מקדש אותך, ב', זה מקדש אותך בזה שאתה מבטל את הרצון שלך בפני רצונו של מי שאמר והיה עולם. זה נקרא ביטול האגו, זה נקרא ביטול היש. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, אחד מהדברים הכי גדולים כדי לקנות תורה, כדי לקנות תורה, זה להיות נורמלי קודם כל. תורה לא ניתנה למשוגעים, זה בטוח. קודם כל להיות נורמלי. ב', זה לדעת שאני מוכן לוותר על הכל, בכל, מכל כל, לכבוד השם ידבר, לכבוד התורה. כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, איך אתה מוכן לקבל הכל? איך אתה עושה ונשמע? איך? אתם יודעים מה זה נעשה ונשמע? אין מילה בעולם של ביטול יותר גדולה מזאת. ביטלתי את השכל, את המחשבה, את ההיגיון. מה אתה חותם על משהו שאתה לא יודע מה כתוב? נעשה ונשמע. קודם כל אני אעשה, אחרי זה אני אשמע. תגיד, אתה נורמלי? תראה מה כתוב בחוזה. על אותיות הכי קטנות תבדוק. עובדים עליך בעיניים, מה אתה עושה? נאמן על הידיין. אני לא רוצה כלום. מצידי שיהיה כתוב שם מה שהוא רוצה. זה לא מפריע לי. אני חי בשיא השלווה. ואני בטוח שהכל הוא אך ורק לטובה. זה נקרא קבלת התורה. קבלת התורה כמוה כקבלת עול. לעולם ישים אדם עצמו כשור לעול וחמור למסע. אתם יודעים מה זה שור לעול? שמים על השור עול ונותנים לו לחרוש. מה אתם אומרים? השור נהנה? הוא נשבר לו העצמות שלו. אתם יודעים מה זה משחרשה? זה כלי. מצד עצמו הוא כבד וגם הוא נכנס באדמה וזה עוצר אותך והוא צריך... הולך הביתה בשביל מה? לאכול קצת קש, לנוח קצת מים, מחר בבוקר חזר על העבודה. שור לעול! חמור למסע, חמור עובד, מסעות כל היום. אתה רוצה להצליח? תהיה מוכן לקבל עצמך עול תורה. תורה זה עול. תורה זה עול. אבל תדע לך דבר אחד. מה שהעול הזה יעשה לך, שום דבר בעולם לא יכול להעניק לך. רבותיי, טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. תגידו לי, אישה זה עול או לא עול? זה גם אוהל וגם עול. זה עול? עול. היום מישהו יראה לי סרטון של הרב ארוש, השם ישמור אותו, אז הוא אומר, היה הלוויה. עכשיו אתם יודעים, הוא מתחיל לספר בדיחה, הוא צוחק, אי אפשר להבין מה הוא אמר. אז מזל שכתבו מה הוא אומר. למה אם לא הייתי מבין בחיים מה הוא אמר. אבל הוא צוחק, אתה לא מבין כלום. אבל מזל שהיה כתוב.
אתה זוכר, היה אחד הגיע להלוויה, קברו את המת, והוא עומד ליד הקבר ואומר, אני מוחה לך, אני מוחה לך. הוא אומר למת, אני מוחה לך. הוא אומר, מה אתה מוחה לו? מה, הבאת לו כסף? הוא אומר, לא. מה? הוא אומר, הוא היה השטחן שלי. הוא סידר לו את אשתו, אומר, אני מוחה לך. אתם מבינים? אני מוחה לך. אישה זה עול. עול? עול, כן. אבל זה העול הכי טוב שיכול להיות לך בחיים שלך. שלמה המלך, טוב לגבר קיסר על בנורם. תכף, זה לא שלמה המלך, זה כתוב במגילת איכה. טוב לגבר קיסר על בנורם. הוא עושה עול בנורם, מה כל כך טוב? אם אתה תשאל אותי, מה ההבדל בין טוב לבין נעים? דוד המלך אומר, הנה מה טוב. הוא אומר, נעים, שבת אחים גם יחד. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כשדוד המלך כותב מילים בתהילים, או חז"ל כותבים מילים בתוך משניות, כל דבריהם כגחלי אש. אין שם אות מיותרת. תדעו לכם, כמו שבתורה שבכתב אין אות מיותרת, או קוצו של יוד מיותר, אפילו בדברי חכמים, אין מילה מיותרת, אין אות מיותרת, הכל מדויק. יש כאלה כותבים מאמרים, הוא כותב לך אותו מילה בשבע וריאציות, רק בשביל למלא את הדף, לראות שהוא כתב מאמר גדול. מלבל את המוח. בתורה אין דברים כאלה. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. יש כאלה אומרים שהרמח"ל עשה יוד כ, וו כ, יסוד החסידות ושורש העבודה, חזק וברוך. נכון, אבל מה המילים? מה זה יסוד? מה זה שורש? מה ההבדל בין יסוד לשורש? לא, זה יפה יוצא. יסוד החסידות, שורש העבודה, זה נשמע טוב. אח שלי, שם זה לא עובד ככה. יש הבדל בין יסוד לבין שורש. יסוד, היסודות של הבניין. יסוד החסידות, מה היסוד שכל הבניין יעמוד עליו? שורש, מה זה שורש? יש הבדל עצום בין יסוד לשורש. יסוד, מה שעשית זה מה יש. שורש זה גם משהו שמצמיח והולך וגדל. יסוד החסידות, שיעמיד לך את כל זה, ושורש העבודה התמימה, שימשיך להגדיל אותך לעלות מעלה מעלה, שיתברר ויתאמת אצל האדם מהחובתו בעולמו. עוד פעם, מה זה יתברר ויתאמת? עוד פעם, שני מילים שנראים לכאורה. יתברר ויתאמת, יתברר ויתאמת, זה מאוד יפה, זה ביחד, אבל זאת המילה, לא? לא, לא. יש אנשים שברור להם שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אתה מאמין בשם? פרע עליו, מה קרה לך? אתה נורמלי? אנחנו באנו ממרוקו, אתה דפוק. סבא שלי היה גבאי. יש כאלה חושבים גבאי זה גדול הדור. מה זה רואה מת? גם הוא מת. מה אתה מבלבל את המוח? אבל בסדר. אתה שומר שבת? לא. יסוד החסידות. שורש שיתברר ויתאמת. ברור שצריך לעבוד את השם, אבל לא יתאמת אצלו שצריך לעבוד את השם. כולם פה ברור להם, וכל אדם בעולם ברור לו שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כולם יודעים, בסדר ליבם יודעים. אבל לא יתאמת אצלו. בא לשיעור תורה, יתאמת לי אחי, אני מאוד. תפילין, מה קרה? יתאמת. יש הבדל עצום בין לדעת, בין ידעת היום להשבותי לבביך. התברר, זה ידעת היום. התאמת, זה השבותי לבביך. זה כבר נהיה חלק מהמציאות שלך. אז דוד המלך קל וחומר, זה לא תנאים, זה דוד המלך. אמרתי לכם פעם את היחס בין דוד המלך לבין תנאים, כן? כשאנחנו מסתכלים, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מדברים על תורה, אנחנו צריכים להתעלף. אתם מקבלים מתן תורה, אתה צריך להתעלף. מה? מי זה היה הגאון מווילנה? היה יודע כל התורה כולה ישר והפוך בעל פה. כל התורה כולה ישר והפוך בעל פה. אין משהו בתורה שהוא לא ידע אותו. אתם יודעים מה זה הפוך? הפוך זה מהסוף להתחלה. הוא יכול להגיד לך עכשיו את כל התנ"ך, מי לעיני כל ישראל, אחורה עד בראשית. מי פה יודע אשר יושבי ביתך בעל פה? כולה, מה? בוא, ניקח משהו קל. אשר יושבי ביתך, תתחיל מהסוף להתחלה רגע. שנייה, כבוד הרב. איך זה הסוף? הללויה. מה היה לפני זה? עולם. לפני זה? ועד. אח שלי, מעתה ועד עולם, אולי תגמור אשר. אולי. הגאון בווילנה, למה? אתם יודעים למה? כי התורה אצלו הייתה בזיכרון פנומנלי, כאילו זה מולה. אם אני עכשיו אשים לך סידור ואני אתן לך לקרוא מהסוף להתחלה, זה קל? תעשה צחוק. למה? זה מול העיניים. ראה את הכל מולו. אי אפשר לתאר רבותי מזה הגרא. אי אפשר לתאר. כששאלו את רבי חיים מוולוז'ין, הגאון בווילנה, הגדול הזה, הענק הזה, שאי אפשר לתאר מי זה, תגיד, רבך, הענק הזה, אם היה בתקופת הרמב״ם, מה היה? אומר, אולי היה נחשב תלמיד חכם. אין לנו מושג מי זה רמב״ם. אין לנו מושג. אם נעלה למעלה את תקופת האמוראים, על תקופת הסבוראים,
גאונים, סבוראים, אמוראים, תנאים, אנחנו יכולים להתעלף. זה לאבד את השכל. עכשיו, כמה תורה למד רבי שמעון בר יוחאי? מה אתם אומרים? עוד מעט רגלג באומר, כמה תורה למד רבי שמעון בר יוחאי? מישהו יכול להכיל את זה בשכל שלו בכלל? שימו לב מה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא, כתוב שמה, ששמואל הנביא פגש את דוד המלך בנויות ברמה. שואלת הגמרא, מה עניינו של נויות אצל רמה? זה שתי מקומות שונים לחלוטין. נויות, זה כמו שאני אגיד לך היום, הוא פגש אותו בתל אביב בבאר שבע. מה? בתל אביב בבאר שבע. מה זה נויות ברמה? אומרת הגמרא, אלא שהיו ברמה ועסקו בנויו של עולם. נויו של עולם זה בית המקדש. דנו על בית המקדש. אומרת הגמרא, ומה למדו דוד המלך ושמואל הנביא באותו הלילה? לילה אחד, מה הם הספיקו ללמוד? תקשיבו טוב, אל תחזיקו בכיסא בידיות שלא תפלו. אומרת הגמרא, הם למדו בלילה אחד מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש במאה שנה. תלמיד ותיק במאה שנה. מי זה תלמיד ותיק, אומר רש"י? תלמיד ותיק כגון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו. החזקתם בכיסא? מה שרבי שמעון בר יוחאי למד מאה שנה, דוד המלך למד עם שמואל הנביא בלילה אחד. אז איפה אנחנו בתמונה? מאחורי העץ. אתה יודע איפה אתה? מאחורי העץ. אז אדם שמות, לפעמים אנשים מתגאים. מה אתה מתגאה? אהבל. ננסה לחשוב. היית יושב לרד הרב עובדיה, היית מרגיש כאילו אתה נעל. אולי נעל בית, אולי נעל בלי בית, אני לא יודע מה היית. אבל אנשים אומרים, אתה יודע מי אני? מי אתה? אהבל מדאורייתא ומדרבנן. מי אנחנו? ואנחנו מה? אז אם דוד המלך כותב מילה בתהילים, רבותיי, יש לה משקל כבד. כל מילה היא כמו כתובה בתורה. זה דוד המלך. זה משיח השם. אז מה הוא כותב בתהילים? דוד המלך אומר בתהילים, למשל, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. מה זה שאלתי ומה זה אבקש? עוד פעם צירופי מילים, עוד פעם חוזרים על מילה פעמיים. יש הבדל עצום בין בקשה לבין משאלה. משאלה זה אני רוצה שיהיה לי מיליון דולר. נו, מה אתה עושה עם המיליון דולר? תתכסה איתם, תאכל אותם, תשתה אותם, תישן איתם, תרקוד איתם, מה אתה עושה? מיליון דולר, אשימו לך, אין לך מה לעשות עם זה. נסגור בן אדם בחדר עם מיליון דולר, אחרי יומיים הוא מת. אין לו מה לאכול. הוא לא יכול לאכול מיליון דולר. המיליון דולר זה המשאלה, והבקשה זה הפרטים שאני רוצה במיליון דולר. מה אתה עושה עם המיליון דולר? אני אקנה בית, אני אקנה יכטה, אני אקנה שחטה, אני אקנה חרטה, הוא יקנה. אז יש משאלה, ויש את הבקשות הפרטיות שמתוך המשאלה. דוד המלך אומר, כשחות, תראה, רבונו שלם, בנוי כשבעולם המשאלה והבקשה הם שניים. אצלי שניהם אחת. אחת שאלתי מאת השם אותה, בקש שבתי בבית השם כל מי חי לחסות בנו אדוני לבקר ויחנו. זה מה שאני רוצה. אני לא רוצה כלום. רק בתורה המשאלות והבקשות יכולים להתאחד. בעולם הזה אין דבר כזה. בעולם הזה, רבותיי, הכל מלא רצוף בשטויות ובאבלים וכל מיני דברים שהאדם מתבלבל איתם בתוך המרוץ והמסלול הסללומי הזה של החיים שלו. אדם מדומיין, יהיה לי זה ויהיה לי זה. אח שלי. אתה יודע, אתה מכיר את המושג טרנטה, טרנטה, אבל לפניך? אתה יודע כמה טרנטות היו לפניך שכבר היו בעולם הזה וניסו וחשפו? ואני, איפה הם היום? יש בתוך האדמה שלדים שאתה יכול לעשות מהגולגולת שלהם מאפרה. אתה יודע מה זה? והיום הוא שלד, הוא כבר שייך להיסטוריה, ואתה, שתגיע לשם, יגיד לך, Welcome to the club. ברוך הבא. Next, הבא בתור. הנה עוד אחד שהיה בעולם הזה. הנה עוד אחד שרדף אחרי תאבותיו וחשב, וואו. אר שלי, וואו, עושה אמבולנס. אתה בבעיה. תדע לך, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אתם יודעים, הזוהר הקדוש כותב, והרשעים קיים נגרש, אשר רפש יגרשו ממיו. אומר הזוהר, מה זה הרשעים קיים נגרש? אומר, הים, הגלים, בא גל ואומר, שנייה, אני הולך לבלוע את כל העולם. אני הולך, אני שוטף את כל העולם. חכה, אני עולה. בא הגל, עולה! מגיע לחוף, ואתה רואה נהיה על החוף בלונים. בלונים על החוף. מה קרה? החול אומר לו, שב. אני שלוח של הקדוש ברוך הוא, חול שם גבול לים, אתה לא עובר את הקו. הגל הבא, מה אומר? אני אשטוף, אומרים לו, שמע, אבל הקודם לא הצליח. אני אומר, עזוב, הוא היה טמבל, תן לי.
מגיע? אולי עשה קצת יותר בלונים. אבל גם הוא הלך. בא השלישי, עכשיו תורי. מה עם השניים לפניך? עזב לו, מה אתה... אני. בא השלישי, עוד בלונים. הגל המיליון, עוד בלונים. גל מיליארד. כמה גלים היו מאז בריאת העולם? מה דעתכם? ועדיין כל גל ממשיך להגיד, תראה אותי. רבותיי, כל הרשעים אומר הזוהר, אומר אני אבלע את כל העולם. בא אחד, אני, בא החול, מכניסים אותו בפנים, קוברים אותו. עוד בלונים. בא בתור, חכה אותי, אני! מכניסים אותו לבור, עוד בלונים. בלונים! אתם זוכרים את זה? לא נשאר שום דבר, הכל בלבולי מוח. רבותיי, מי שילמד ליהנות מהעולם נכון, זה אחד שידע לתת. זה אחד שידע לוותר. זה אחד שידע להכיל את האחר, את השונה. הוא תמיד שלב, הוא תמיד טוב לו. הוא תמיד רגוע. הוא מסוגל לתת לעני. הוא מסוגל לחלוק עם האחר את מה שיש לו וגם את מה שאין לו. טוב לו. הוא מרגיש שלווה בזה שהוא רואה שהאחר אוכל. הוא מרגיש שלווה בזה שהוא רואה שלאחר יש מה ללבוש. זה עושה לו את הטוב. זה עושה לו את הרוגע שלו. על זה נאמר קדושה, רבותיי. קדושה זה להיות דומים לקדוש ברוך הוא. קדושים תהיו כי קדוש אני. תהיו דומים לי. השם מבקש מאיתנו. תהיו דומים לי. מהו רחום הפתח רחום? מהו חנון הפתח חנון? תתנתק מהדבר הזה שקוראים לו רצון לקבל. תדע לך, עמלק ראשי תיבות על מנת לקבל. זה העמלק הכי גדול. כל מוחו זה רק לקחת. הלו. תהיה דו סטרי. נכון, קיבלת? תדע גם להחזיר. אל תהיה חד סטרי, דו סטרי. ים המלח, קוראים לו ים המוות. למה ים המוות? ים המוות, כי אין שם דגים ואין שם כלום. מרוב מלח שיש שם. שכאלה חושבים ככה. לא מדויק, זה נכון, אבל היה מישהו שהיה דווקא בים המלח והיה עומד עם חכה. בא אליו מישהו אומר לו, תגיד, אתה מוצא את הדגים פה? הוא אומר, כך, בטח. אתה לא רואה, אני עם חכה. אמר לו, אז תלמד אותי איך מוצאים פה דגים. זה סוד, מה אתה, לא מגלה. לא, חייר, תגלה לי. מה מגלה לך? סודות, מידע שווה כסף. כמה אתה רוצה? $100. $100? לא, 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 לך. אתם יודעים, הוא הולך מתבשל במיץ של עצמו. טוב, קח $100. הביא לו. נו, יאללה, כמה דגים דקה זרקת עד עכשיו? אומר לו, אתה הדג הראשון שתפסתי היום. בים המלח אין דגים. אבל לא בגלל זה הוא נקרא ים המוות. אתם יודעים מה נקרא ים המוות? שימו לב, רשעים מחייהם כראויים מתים. צדיקים אפילו מתתם קוראים חיים. צדיק מה זה? מלשון, מצדיק את קונו. הוא תמיד מצדיק את הקדוש ברוך הוא. רשע מרשיע את קונו. חס ושלום אומר שהשם לא בסדר. הצדיק דומה למי שאמר והיה העולם ונותן. הרשע רק מקבל. ים כנרת, הוא נקרא ים חי, מים חיים. למה חיים? כי הוא נותן מים לים המלח. ים המלח למי נותן? רק מקבל, לא נותן לאף אחד. ים המוות. כי הרשעים יודעים רק לקבל, לא לתת. קוראים לו ים המוות. תבינו, רבותיי, אתה רוצה להיות בן איש חי רב פעלים, בן איש חי ולא בן איש מת, תלמד לתת. מהזמן שלך לאחר, מהעצות שלך לאחר, מהחיוך שלך לאחר, אפילו שקשה לך לחייך. קשה לך להכניס יד לכיס. רבותיי, הכל קשה. מה, להכניס יד לכיס ולהוציא כסף שאני עבדתי עליו? וואלה, שכל זה לא אין פה שכל, אני עבדתי על זה. מלחמו נתן לדל. כך. קשה לי, זה דבוק לי לאצבעות, אני עבדתי על זה, כך. זה, תדעו לכם, זה גדולה. תחשבו שזה קל, זה גדולה. שחררת מהיד. הלכת לעזור למישהו. מה אני חייב לו, מה אני עובד אצלו, מה אני אריתראי? תעזור לי לדחוף את האוטו. היום זה כבר לא מצוי לדחוף את האוטו, כבר אין מכוניות כמעט עם גיר רגיל. פעם זה היה מצוי. חורף, יורד גשם, נקל לאוטו, כולם עומדים דוחפים, יורד עליהם גשם. מה אני אהיה? פרח שלך. מצוות עשה מדאורייתא, פריקה וטעינה, כי תראה חמור שונאך וחמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לא עזוב תעזוב עמו. זה קדושה. למה כל ניתוק שאני מנתק את עצמי מהקבלה ואני מסוגל להילחם בקבלה, אני רוצה רק לקבל, רוצה לתת, ואני נותן,
עוד קדושה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. כל מצווה זה קדושה. כל מהלך שאתה עושה עם חבר שלך זה קדושה. כל חיוך לחבר זה קדושה. כל עצה טובה לחבר זה קדושה. כל בוקר טוב עם חיוך זה קדושה. כל פעם שחבר שלך הרגיז אותך ואתה נלחמת ולא כעסת זה קדושה. מישהו הרגיז אותך בא לתת לו בוקס ואתה מחזיק את היד פה ואתה אומר לה לא. לא, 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 לא. זה קדושה עכשיו. זה קדושה. מישהו זרק לך כללה ויש לך להחזיר לו 700 בדיוק. 700 בלי לפרוט. רק אחת לפוצץ אותו. ואתה אומר, לא קיין יצאו לשולי מרע. לך מפה, לך, לך שאני לא אשתגע. קדושה. יצאת גבר. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. הגבורה הגדולה זה להתנהג בקדושה. לא לחשוב רבותיי שקדושה זה משהו, הוא יצא מהמקווה ווווה, זה עוד מעניין. אנשים חושבים שרק זה קדושה. מה זה קדוש? הוא טובל, יש לו זקן ארוך, יש לו פאות, הוא יכול לתפוס עם הפאות שלו סוסים. זה לא זה. לא חלילה שאני בא לצחוק על מי שיש לו פאות, חס ושלום. אבל יכול להיות בן אדם עם פאות ארוכות, זקן ארוך, חשם מרושע. יכול להיות אחד מגולח, צדיק יסוד העולם. אל תסתכל, איך כתוב הוא אומר לשמואל הנביא שהוא בא למשוך את ליאב, במקום למשוך את דוד, אומר, אך נגד השם משיחו. שמואל בטוח שהוא מתאים להיות מלך. אומר לו השם, אל תבט אל יופיו ואל גבח קומתו, כי מי הסתיו, אני שונא אותו. למה? אומרים חזל, כי הוא כעסן. השם שונא כעסני. מה אתה כועס? מה אתה כועס? כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה. אתם כמה נוראה המידה הזאת של כעס, הוא מגרש את השכינה מעליו. הזוהר הקדוש אומר שמי שכועס, תקשיבו טוב. על הפסוק, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו כי במה נחשבו. אל תקריא במה נחשבו אלא במה נחשבו ודאי. חידלו לכם מן האדם אשר נשמה, תקשיבו טוב, זה מפחיד, באפו. את הנשמה שלו הוא החליף בגלל אפו, בגלל כעסו. אומר הזוהר, באותו רגע שאתה כועס מחליפים לך את הנשמה שהייתה לך הטובה במשהו אחר. והלוואי, תקשיבו טוב במילים של הזוהר, ולוואי שיחזירו לו אותו בתשובה גדולה את הנשמה שהייתה לו. כי במה נחשבו, במה נחשבו ודאי. כאילו עובד עבודה זרה, במות נאמרו על עבודה זרה. אתם מבינים על מה אני מדבר? ולצערנו, כעס היום, זה משהו של היום יום, מה זאת אומרת? מה? כמו שאוכלים שוטים, גם כועסים. מי שדופק גם סריה של כללות, בכלל זה מהמאדרין, והשתבח שם עולד, מי שדפק בוקס למישהו בכלל, יצא ידי חובת כל הדעות. הלו, בן אדם? תרגע, תרגע, תרגע. תרגע, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך, תרגע, תרגע, אתה מפסיד. אתה חושב שהרווחת, הוצאת כיתור ונרגעת. ראית, אתם יודעים מה זה כעס? כעס זה רתיחה. הגמרא אומרת, לא תרווה ולא תחטא. לא תרתח ולא תחטא. מה זה המילים האלה? לא תרווה, אל תשתה יין, אל תשתה ויסקי, וודקה, רדבולים, שוטים, כבוד הרב. חיים! תגיד לי, מה אתה, חשברוש, המן, מה אתה, המלך והמן ישבו לשתות, יא מדרוב, מה יש לך אתה? השתייה גורמת לאדם לחטאים. לא תרווה ולא תחטא. לא תרתח ולא תחטא, אל תכעס כדי שלא תחטא. אתם יודעים מה שזה? מביא לה לרעיון. כעס, למה זה דומה? בן אדם רותח. מה זה רותח? ראיתם פעם מים ששמים בפינג'ן? איך אני יודע שהם רותחים? המים קופצים. תגידו לי שהמים רותחים, למי הם מרביצים? לעצמם. בן אדם שכועס למי הוא מרביץ? לעצמו. הראשון שניזוק זה אתה. אתם יודעים, בן אדם שכועס, הלחץ דם שלו עולה, הוא בסכנה, הוא יכול למות. יש כאלה שמרוב כעס מתו במילוי תפקידם. באמצע הכעס נפל, התמוטט, מת, כשבץ. מה אתה משתגע, תגיד לי, מה יש לך? תרגע. תרגע. תרגע, יש אלוקים בשמיים, יש כאן בעל הבית, יש כאן מישהו שמנווט את העולם. השם אמר לו כלל, תלמד לשתוק. רבותיי, זה מלחמה, לכולנו יש את זה. אל תחשבו שבגלל שאני מדבר אני רגוע. גם לי יש מלחמות בתוכו של הרגש, אבל מה? אני עוצר. אתם לא יודעים איזה עצבני אני הייתי. לא יודעים מה שאני הייתי. אני לא הייתי בן אדם עם פתיל קצר, לא היה פתיל. אני הייתי עצבני מאוד. והשתבח שמו לאט שאתה לומד תורה ואתה מבין את העניינים, אתה לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. היום אנשים לפעמים אומרים לי, הרב, מאיפה יש לך את הסבלנות הזאת? אם אנשים אומרים באיזה תלמידים אני עברתי, אומרים לי, הרב, אתה מקבל צלה של המדינה. כל המשוגעים שאתם מכירים בגלובוס עברו דרכי. אנשים שאנשים היו שביעו להם לידם חמש דקות שוברים להם את הפרצוף, היו אוכלים את הגולגולת, ואני... לאט לך לנער לאבשלום.
לא, שגיעו אותך. הכל בסדר. אין כמו להיות רגוע, אין כמו להיות שלב. אף פעם בן אדם שהיה שלב בשעת מריבה, לא יצטער אחר כך. ואין פעם, רבותיי, שאדם שכעס בשעת מריבה, אחר כך לא יצטער. למה אמרתי את זה? בשביל מה אמרתי את המילה הזאת? למה זה? לאיזה פדיחה? עכשיו לך תבקש סליחה. למה? אח שלי, סתום את הפה. זה נקרא קדושה. זה קדושה, רבותיי. כל מהלך קטן שלך במלחמה ברחוב, הלכת, עברה אישה, סגרת את העיניים. היית מת להסתכל, וואלה, אחי, איזה פצצה. אתה לא מבין פצצה. אח שלי, שלא תפוצץ לך בפנים. שלא תפוצץ לך בפרצוף. זה מלחמה, זה לא קל. אף אחד שלא יתבלבל, אני לא חושב להקטין את זה לרגע. מלחמת עולם. מה שקורה ברחובות, עדיף לא לצאת. אשרי יושבי ביתך. אבל מי שיוצא, רבותיי, מלחמת עולם, והקיץ עוד לא התחיל. חכו מה מחכה לנו בסיבוב. אם מלא, הם מוציאים מודות, ירחם השם, ישמור ויציל, שאתה הולך ברחוב, זה כמו בים, ובים זה כמו במקלחת. אין, העולם משתגע לגמרי, רבותיי, זה נהיה מטורף, זה כבר איבדו כל בושה ירדה מפניהם של בני האדם. מזעזע. אז אתה הולך ברחוב, תדע לך, כל עצימת עיניים, כתוב בספרים, כל עצימת עיניים זה יותר מ-10 טבילות מקווה. זה מעלה עצומה. אז אחד הולך ברחוב, 4 פעמים נפל. אבל לעומת זה פעמיים הוא סגר. למה אתה מסתכל על מה שקל ראית? פעמיים הצלחת. 3 פעמים הצלחת מול 4. וואלה, כמעט תיקו. פתאום 4-4. פתאום, וואלה, 5-3. וואלה, 6-2. 7-1-8. מעל הטבע, אחי, אני למעלה. מה אתה רוצה? זה קדושה. ניצחון. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, ידע לעצמו. שיש לנו, רבותיי, לקחת את הדברים הללו ולהבין שכשאנחנו מתקרבים להר סיני, מי יעלה בהר השם ויקום במקום קודשו נקי חפיים ובר לבב, ללכת ולהתעלות מדרגה אחרי מדרגה, מעלה אחרי מעלה, ולא לוותר לעצמנו. רק כך אנחנו נזכה באמת לכתרה של תורה. תורה נקנית עם קדושה, עם טהרה. והדבר הראשון שמתחיל בו הקדושה, רבותיי, פרשת קדושים, זה העניינים שבין אדם לחברו. דרך זה מגיעים לקדושה הכי גדולה, כי הולכים ונהיים דומים למי שאמר והיה העולם. ברור להם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה להתחזק בתורה, בירת שמיים טהורה, נזכה לגאולה שלמה, ברור להם יאמר די לצרותינו, ישלח לנו משיח צדקנו, יפיל כל אויבינו ושונאינו תחת רגלינו, חרבם תבוא בלבם כשאותם תשברנה, כל אחד צריך מאיתנו לקבל קבלות רבותיי להתחזק, המצב בעולם מפחיד, מפחיד. קוריאה הצפונית משתוללת, ארצות הברית שם, אמרו אם תתחילו, אנחנו נגמור, תשאלו, זה עושה תחילת מסכת, זה עושה סיום מסכת, אל תשאלו, שם פודינג הזה שם אומר גם כן עוד מעט הוא רוצה לעשות קצת באורגן אורות, גם כן לשחרר כמה, לעשות קצת פופקורן בעולם, ושם המשוגע הזה, המניג'אד הזה, האמן הזה, הגמד הזה, עם מחה, אסמו ופרס משתגע, ובסוריה משתגעים, ותימן, אפילו התימנים מתעוררים, מי שמע על תימן? פתאום ג'חנון, ושתבח שמולד, רוצים לעשות לנו, שם אני פתאו תימניות, ולחוך, אל תשאל, מה רק תימני? ומטורף, רבותיי, העולם משתגע, העולם משתגע, תדעו לכם, לבנון, כולם חברו יחד אליהם, מכסידים כל המצורעים. רבותיי, צחוק, צחוק, אבל המצב לא פשוט. שכל אחד ירבה בתורה. בפרט בימים הללו, דעו לכם, יש לנו כוח גדול. אין כוח, כמו שימים של ספירת העומר, להרבות בתורה, להרבות בקבלות, להרבות בבין אדם לחברו, להתפלל השם שיעזור לנו הלאה והלאה, ובעזרת השם נזכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. רבותיי, אני עוד פעם רוצה, ועוד פעם, ועוד פעם, אנחנו נדבר על זה ונזכיר לכל אלה שיושבים פה, אבל בפרט גם לאלה שפה יושבים, רובם הרבה קנו, וכל אחד צריך להתאמץ בזה, אבל אני מדבר מול המצלמה גם לאלה שרואים אותנו דרך האינטרנט, ברוך השם יש מאות שצופים בשיעור. אז הנה רבותיי, יש את הספר הזה, רבותיי, פילי פלאות, ספר מלאכת יוסף, על הלכות שבת, שיש לכם פה רבותיי, קודם כל, כמו שאתם רואים, מי שראה פה ודאי את הכריכה היפה של הספר הזה, העימוד, הדפים היקרים האלה רבותיי, אין דפים כאלה, אתם לא תראו כזה דבר, זה השקעה מטורפת, ההקדמות, אני מדבר עכשיו על תוכן של הספר, ההקדמות,
אני ישבתי רבותיי, למדתי בספר הזה כחצי שעה 40 דקות, ליגקתי את הצפתיים. אני אומר לכם, גם בן תורה שילמד בזה ואברך ייהנה מזה מאוד מאוד, יש פה הרבה מראי מקומות, מי יביע עומר, מי חווה דעת, מחזון עובדיה, מספרים של אשכנזים, גדולי האשכנזים, מה שאתם רוצים, נפלא. והקדמות, מה זה פסיק רשת ניחלה, מה זה פסיק רשת לא ניחלה, מה זה פסיק רשת ניחלה דאורייתא, מה זה פסיק רשת ניחלה דרבנן, מה הדין בפסיק רשת ניחלה דרבנן, מה הדין בפסיק רשת ניחלה דאורייתא, מה הדין בפסיק רשת לא ניחלה דרבנן, דעת בעל הערוך ועוד, פילי פלאות, מה זה דבר שאינו מתכוון, מה זה מתעסק, ממש, הקדמות והקדמות, אותה שאנשים יודעים הלכות שבת, יודעים הלכות רדוד, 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 אותה, בסור, למה? שאלת רב, מה אני רב? תהיה רב. התנא באבות אומר, עשה לך רב, תעשה את עצמך רב, אז רשול את הרב, תלמד. יש ספרים. רבותיי, שכל אחד יעשה מאמץ, מי שרוצה דרך האינטרנט, רבותיי, להשיג את הספר הנפלא הזה, זה מה שיוביל אותך לעולם הבא. רבותיי, זה מה שיוביל את האדם לעולם הבא, לימוד ההלכה. הליכות עולם לא! אל תקרא, הליכות אל הלכות, זוכה לעולם הבא. מובטח לו שהוא בן העולם הבא. זה ספר עם יורים. על יד כל הלכה יש לך ציור. שממחיש את ההלכה. אין דברים כאלה, רבותיי, ממש להנגיש את התורה עד לפה. איפה היו דברים כאלה? דברים כאלה אין. רבותיי, ספר, אני אומר לכל אלה שנמצאים דרך האינטרנט, רוצים להזמין, יש לכם להזמין את הספר בטלפון 03-909-1313. עוד הפעם אני חוזר, 03-909-1313, ואפשר גם דרך האתר, יש שם את החנות שלנו, אפשר להזמין שם, ורבותיי, אלה שיושבים פה, תנצלו את זה. אני אומר לכם, תיקחו את הספר הזה, שאף אחד לא יישאר בבית בלי הספר הזה. אני אומר לכם, רבותיי, עצה, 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 זה הכל פיפסקי מרן הרב עובדיה, והכל מדויק והכל מדוקדק עד להפלי, שכל אחד יכול לדעת הלכות שבת. אל תוותרו לעצמכם, רבותיי, אני אומר לכם, יצא רשגע אתכם. קחו את הספר הזה, קחו, תביאו את הברכה הזאת הביתה שלכם, וזה דבר גדול ועצום. גם הספר, רבותיי, הזה, של זוגיות, לחיות או לא להיות. רבותיי, זה... אנשים לא מבינים, הוא הולך פעם אחת לייעוץ זוגי, פעם אחת זה עולה לו 250-300 שקל במקרה הטוב. ואתה יש לך פה מייעץ זוגי בתוך הבית, כל רגע, מתי שאתה רוצה, 50 שקל יש לך את הספר הזה. הוא נראה לכם קטן? הוא ענק. אני אומר לכם, הוא ענק. זה ספר, אני אמרתי לכם, הוא היה צריך להיות כזה עובי. צמצמתי אותו לאפס כדי שלא יראה מפחיד ומסורבל. מתומצת עד להפריע. אני אומר לכם, מי שיקרא בספר, גידי, הרב, לא נהניתי, תחזיר לי אותו. תחזיר לי אותו. רבותיי, זה ספר שאמור להיות כזה שבשנייה הוא עף, שכל אחד היה צריך לקחת אותו לביתו. אז אני לא מצליח להבין למה אנשים לא מתחברים לדבר הזה. לקחת את הספר, ללמוד עם אשתך כל יום בחברות הזה, זה ייתן לכם שלום בית שאין דברים כאלה. גם בפרקי אבות, רבותיי, שהוא כל כך נפלא. בפרקי אבות זה לא רק להם, אלא קוראים פרקי אבות עד שבועות. אבות אפשר ללמוד כל השנה. יש לך פה ספר, שיש לך פה מתומצת, בתוך המלל, בלי לחפש למטה, מיד על כל מילה יש לך הסבר, מהראשונים ומהאחרונים, מרבנו יונה, מהברטנורה, וכל מיני הסברים נפלאים שאתה יכול להבין מה אתה קורא. לכן רבותיי, שכל אחד יביא את הברכות הללו לביתו, וזכות התורה תגן בעדו, בעד בני ביתו.